פוחד ממשהו? תעשה, בהקדם. חוסר פעולה, לעשות כלום במצב מסוים שמפחיד אותך, רק מחזק את הפחד ופוגע בביטחון העצמי שלך. חוסר החלטיות ודחיינות רק מגדילים את הפחד, אבל פעולה אחת שלך יכולה למחוק אותו. היי חברים וברוכים הבאים לפודקאסט משפט בפרק, תובנות מעמוד האינסטגרם שלי. אני שי מוקיר, ובפודקאסט הזה אתם מקבלים מרחב וליווי במסע ההתפתחות האישית שלכם. בכל פרק אני מביא משפט אחר שכתבתי מתוך עמוד האינסטגרם האישי שלי, ואני מציג את הסיפור ואת התובנות שעומדות מאחורי המשפט. אז היום אנחנו כבר בפרק השלישי של הפודקאסט, ויצא לי ממש לאחרונה להיות בסדנה. ובסדנה הזאת, אחד המסרים הכי מרכזיים שהמנחה ביקש להעביר, זה שאנחנו רוצים לבטא ולדבר את האני מאמין שלנו, ככה הוא קרא לזה, גם כשאנחנו מול אנשים אחרים, גם כשאנחנו עם עצמנו, גם כשאנחנו ברשתות החברתיות, מתוך איזושהי תפיסה, שכשאנחנו מביאים את האני מאמין שלנו, אז לא רק שזה ריפוי פנימי לעצמנו, כי אנחנו מרגישים שאנחנו בביטוי, ואנחנו לא שומרים בבטן, ואנחנו מוציאים החוצה את מה שקורה אצלנו בראש, את מה שקורה אצלנו בלב, אלא גם שככל שאנחנו עושים את זה, אנחנו מדייקים לעצמנו, גם איזה מסרים אנחנו באמת רוצים להגיד, וגם נדייק את האנשים, את המקומות, את הסיטואציות, שבאמת מתאימים לנו ולמי שאנחנו באמת. אוקיי, ולמה אני מספר לכם את כל זה? כי אני מרגיש שהמשפט שעומד היום במרכז הפרק הזה, באמת מביא לידי ביטוי בצורה מאוד מאוד בולטת את האני מאמין שלי. אז בואו נתחיל. המשפט שבחרתי להיום הולך ככה. פוחד ממשהו? תעשה, בהקדם. חוסר פעולה, לעשות כלום במצב מסוים שמפחיד אותך, רק מחזק את הפחד ופוגע בביטחון העצמי שלך. חוסר החלטיות ודחיינות רק מגדילים את הפחד, אבל פעולה אחת שלך יכולה למחוק אותו. אז המשפט הזה באמת מאוד מאוד מבטא את תפיסת העולם שלי, ורציתי להתחיל ולדבר על הפער. פער שהוא מאוד מאוד חשוב בחיים של כולנו, פער שהרבה מאוד פעמים שם לנו רגליים בדרך לדברים שאנחנו רוצים להגשים בחיים שלנו. פער בין הרעיון לבין הביצוע. והוא יכול להיות גם הפער בין הרצון שלנו לעשות משהו לבין העשייה שלנו. הפער הזה, יש בו את השורש מצד אחד להצלחות ולרגעים הכי טובים שלנו בחיים, ומצד שני לתחושות התסכול הכי גדולות שהיו לנו בחיים. הפער הזה יש הרבה דרכים לדבר עליו. ורציתי דווקא להתחיל ולדבר על צניחה חופשית. אני ראיתי השבוע ראיון עם מדריך צניחה חופשית, מסתבר שהוא אחד מהיותר מפורסמים בתחום, ברמה העולמית, ושאלו אותו מה החלק הכי קשה בצניחה. מה החלק הכי קשה בצניחה? הוא אמר שהצניחה עצמה בכלל לא קשה. היא אפילו קלה. מה שבאמת קשה זה הזמן שלפני הקפיצה. הזמן מהרגע שהבן אדם החליט שהוא רוצה לקפוץ, ועד הרגע שהוא באמת קופץ. כי בזמן הזה, הוא אומר, הבן אדם מתחיל לחשוב על כל מה שיכול להשתבש. הוא אומר שבגלל זה הוא מנסה לגרום לאנשים ולעזור לאנשים לצמצם את הזמן שבין הרעיון או ההסכמה הראשונית שלהם לצנוח לבין הזמן שבו הם צונחים בפועל, שבו הם קופצים. הוא אמר את המשפט הבא, שימו לב. במקום לצבור ביטחון, ככל שהבן אדם דוחה ומתעכב בקפיצה, ככה הוא נהיה יותר מפוחד. אז כבר ברור לכם שאנחנו לא מדברים על צניחה חופשית, נכון? שוב, במקום לצבור ביטחון, ככל שהבן אדם דוחה ומתעכב בקפיצה, ככה הוא נהיה יותר מפוחד.
זה בדיוק הפער בין הרעיון הראשוני, הרצון הראשוני שלנו לעשות משהו, לבין הפעולה הראשונה שאנחנו נוקטים בה כדי להגשים את המשהו הזה. עכשיו, תחשבו על רעיונות שהיו לכם לגבי החיים שלכם, לגבי מה לעשות גם ברמה היומיומית. וכמה פעמים היה לכם רעיון, אבל לא הזזתם את הגוף. וככל שלא הזזתם את הגוף יותר, הרעיון הזה הלך ונמוג, הלך והתמוסס, עד כדי כך שחצי שעה, שעה אחרי זה כבר שכחתם את הרעיון בכלל. אתם יודעים מה התרופה הטובה ביותר לפחד במה? פחד במה, אומרים שזה הפחד הכי גדול יותר מכל דבר אחר. אתם יודעים מה התרופה הטובה ביותר לפחד במה? לעלות על הבמה. אין שום דרך אחרת להסיר את הפחד הזה. בסופו של דבר, אין שום דרך אחרת להסיר את הפחד הזה. פשוט אין. אי אפשר לקרוא על שכיבות צמיחה. צריך לעשות אותם. הדרך הטובה ביותר להשתפר במשהו, בכל משהו, זה לעשות אותו. הרבה פעמים אנחנו יכולים להסתכל על אנשים אחרים שכן קופצים, שכן עושים. ומה אנחנו אומרים עליהם? מה הדבר הראשון שאנחנו אומרים על בן אדם שאנחנו רואים שהוא עושה משהו שאנחנו היינו רוצים לעשות, או שהוא עושה משהו שהוא גדול בעינינו? מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים איזה אמיץ הוא. אנחנו משתמשים במילה אמיץ. בואו נדבר על אומץ. מה זה אומץ? האם אומץ זה אומר לא לפחד? או שאומץ זה אומר לעשות למרות הפחד? האם אומץ זה אומר אני רוצה לעשות משהו ונולדתי בלי פחדים ואני לא פוחד בכלל? או שאומץ זה אומר אני רוצה לעשות משהו ואני מפחד. זה להסכים, לקבל את הרצון שלנו, לראות את הפחד שקיים ולעשות. כל אותם אנשים שאנחנו רואים שעושים דברים גדולים בעינינו, שדברים שלפעמים אתם יכולים לראות ברשתות החברתיות, מישהו ששנים לא דיברתם איתו ואתם רואים אותו פתאום פורח ועושה דברים מדהימים וגדולים. או אפילו חבר קרוב שאתם רואים שהוא מצליח באיזושהי רמה. המבט הזה לעבר אחרים יכול לעורר שני דברים, קנאה או השראה. עכשיו, אם אני מבין שאומץ זה להגיד, וואו, הבן אדם הזה מפחד, והוא עשה את זה, מה זה יוביל אותי, לקנאה או להשראה? ואם אני אומר, הבן אדם הזה, וואו, איזה גדול הוא, איזה ענקי הוא, איזה מושלם הוא לא פוחד בכלל, תראו אותו, הוא עושה דברים גדולים. מה זה יוביל אותי? זה יוביל אותי לקנאה. אבל אם אני מיישר מבט למציאות, ואולי יצא לכם ללכת לדבר עם אותו בן אדם, או אם הוא חבר קרוב שלכם, לשאול אותו איך עשית את זה, ב100% מהמקרים הם יגידו שברמה מסוימת, בשלב מסוים בתהליך, היה להם פחד כלשהו, באחד השלבים, בדרך לעשות את המשהו שהם עשו. זאת האמת. וזאת האמת שמסוגלת לעורר בי השראה כשאני רואה מישהו אחר ולא קנאה. וברגע שאנחנו מבינים שאומץ זה להבין שאני רוצה לעשות משהו ואני מפחד, אז כשאני אסתכל על המישהו אחר הזה תהיה לי השראה ולא קנאה. אז איך עוד הפער הזה בין הרעיון לביצוע בא לידי ביטוי בחיים שלכם? תחשבו על כמה רעיונות היו לכם ברמה האישית. שם בצד רגע את הרמה המקצועית. ברמה האישית, כמה רעיונות היו לכם לשפר את איכות החיים שלכם, את רמת החיים שלכם, לפתח איזשהו הרגל, קטן אפילו. וכמה זמן עבר עד שעשיתם את הצעד הראשון. וכמו שאמרתי קודם, אם עבר יותר זמן, אתם לא זכרתם את הרעיון עד שהזכרתי לכם אותו עכשיו, נכון? שימו לב, כשאנחנו קמים בבוקר, ככל שאנחנו שוכבים יותר במיטה, וחושבים כמה לא בא לנו לקום, ככה זה הופך להיות יותר קשה. פעם אחת תנסו את התרגיל הבא. ברגע שהשעון מעורר שלכם מצלצל, אבל ממש באותו רגע, תקפצו מהמיטה. אל תקומו, תקפצו מהמיטה. תעברו למצב עמידה כמה שיותר מהר. תנסו את זה פעם אחת. בוקר אחד תנסו. מה כבר יכול לקרות? תמיד תוכלו לחזור להרגל הישן שלכם. בוקר אחד תנסו, ואתם תראו ותרגישו בעצמכם כמה קל לכם יותר באותו הבוקר.
עוד משהו ששווה לדבר עליו כשמדברים על הפער הזה, זה הנושא של חרטה. יש אחות אוסטרלית שפרסמה ספר, והיא קראה לו רשימה של דברים שאנשים לפני המוות מתחרטים עליהם הכי הרבה, כי היא הייתה עם אותם אנשים. מתברר שהחרטה מגיעה בעיקר על דברים שהם לא עשו. מתברר שהחרטה מגיעה על זה שהם לא ביטאו את מי שהם באמת. על סיכונים שהם לא לקחו. הפחד קיים גם אם נרצה וגם אם לא. אבל אנחנו לא יכולים לאפשר לו לשתק אותנו. אנחנו לא יכולים לאפשר לו להכתיב לנו דרך חיים שאנחנו לא שלמים איתה. אני חוזר שוב על המשפט. פוחד ממשהו? תעשה. בהקדם. חוסר פעולה, לעשות כלום במצב מסוים שמפחיד אותך, רק מחזק את הפחד ופוגע בביטחון העצמי שלך. חוסר החלטיות ודחיינות רק מגדילים את הפחד, אבל פעולה אחת שלך יכולה למחוק אותו. חברים, אז הפרק הזה קרא לכם לעשות את הפעולה שלכם. הזמין אתכם לצמצם את הפער בין הרעיון שיש לכם לבין הפעולה שאתם יודעים שאתם צריכים לעשות כדי להגשים את הרעיון הזה. ואם דיברנו קודם על הרמה האישית, אז זה יכול להיות גם ברמה של, וזה יכול להיות גם ברמה של, אני נמצאת עכשיו בשיחה עם חברים, אני נמצא עכשיו בקורס, בסדנה, בכיתה, ואני רוצה להגיד משהו, ואני מבינה שאני רוצה להגיד משהו, ואני מבין שאני רוצה לבטא את עצמי. ככל שתגדילו את הפער עד שתעשו משהו, הסבירות שזה יקרה יורדת, והסבירות שתתבאסו על עצמכם אחר כך, ותתחרטו ותהיו בחרטה על זה שלא עשיתם, הולכת וגדלה. ככל שעובר הזמן, מהרגע הראשוני שיש לכם את הרעיון, ועד שאתם תבטאו את הדבר הזה שרציתם להגיד. תצמצמו את הפער הזה. ואם זה הרגל מסוים, שחיכיתם הרבה מאוד זמן עד היום, או שזה הרגל מסוים שאני היום הזכרתי לכם שפעם רציתם לאמץ, קטן או גדול ככל שיהיה, הפרק הזה מזמין אתכם לצמצם את הפער, לעשות את הפעולה הראשונה. עכשיו, גם בפרק הזה אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על התגובות ועל הפידבקים שאני מקבל על הפרקים כאן. תודה רבה על ההקשבה, ונשתמע בפרק הבא.